מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי על משמר ארצנו, והרי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה תן אדוני את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שוננו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. וקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, נילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילינו.